ברוכים הבאים לבלומפילד, כמעט מלא, צבעוני, לבן, כחול, צהוב, כמובן אוהדי מכבי תל אביב, קומץ קטן של אוהדים שהגיעו מאשדוד, אבל תפאורה הולמת ביותר למשחק שהוא מחזור פתיחה. מילסון יוצר בעיה גדולה מאוד לאשדוד באגף שלו, וכמעט גם כובש, אבל הכדור שלו פוגע בגוף של הרוש. מה שעברה בריון כבש נגד 3 הגדולות, מכבי חיפה, באר שבע ומכבי תל אביב. זה היה כדור לא רע, הולך אומנם מחוץ למסגרת. איך תתפוס מכבי תל אביב את ההגנה של אשדוד עכשיו? תופסת עם הזדמנות נהדרת של פרץ, אבל מה שיוצא מזה זרק כדור כן. עוד כדור ארוך של סבן, עוד כדור לא מדויק. מוצ'ה נכנס עכשיו ולוקח את זה. מה יעשה נועם מוצ'ה? כישרון צעיר, הולך לעבר השער, ועדיפה של סבורית. פרץ, בנוברן, עכשיו הכדור לאמצע והבעיטה לשער, וגם זה לא נכנס. רק קרן. מישהו צריך לבוא קרוב אליו כדי לקבל את המסירה, זה מה שקורה. ושביט מזל בועט אל הקורה. עוד הזדמנות לאשדוד, והפעם זה הולך החוצה, ותואר ההזדמנות הטובה ביותר במחצית הזאת הולך אל הכדור הזה. רק מזל למכבי תל אביב שלא היה כך שער. יש תזוזה על הספסל של מכבי תל אביב. עוד מעט רענן נספר לנו מה קורה שם לקראת החילופים. בינתיים עוד כדור לאמצע, וזה שער! ערן זהבי, 1-0 מכבי תל אביב, דקה 52. פעם ראשונה במשחק הזה שההגנה של אשדוד נכנעת, ועושה את זה ערן זהבי. יש כאן אפשרות לבעיטה לשער, אבל פרץ מעדיף את המסירה לזהבי, והנה 2-0. ואת 2-0 עושה רוי רביבו. סבורית, זהבי, יופי של כדור, זהבי גם רץ לאמצע, מנסה לקבל את הכדור בחזרה, וזה נכנס. שער עצמי. 3-0. כולם רצים לחבק את זהבי, אבל נראה לי שהייתה כאן נגיעה של אחד משחקני ההגנה של אשדוד, הוואני. עוד כדור רוחב, והפעם עם הרגל הרוש מצליח לעצור. וכרטיס אדום. 13 קמאני, כן. ויציבות זה דבר חשוב. גלאזר עם עיבוד הכדור הזה. וזהו שער שבא כתוצאה ממבצע יפהפה של אדיר לוי. אז מכבי תל אביב בכל זאת סופגת שער. מגיע שאפו לאדיר לוי שלא ויתר ועשה את זה לבד מול ההגנה של מכבי תל אביב. 4-1, אותה תוצאה שמכבי תל אביב השיגה נגד צליה, היא משיגה גם נגד